אהלן חברים, מה המצב? כאן מאיר פיסינגר, והיום אני אחד האנשים המומחים ביותר בעולם בתחום הקריפטו. יצרנו קורס מטורף ביחד, ובשביל הקורס הזה טסתי עד לצד השני של העולם. עכשיו אני נמצא כאן באוסלו, וכל זה בשביל לצלם לכם את הקורס. והיום אנחנו הולכים לספר לכם מה יש בקורס המטורף הזה. So, שון, how are you? אהלן חברים. שון הוא מומחה בינלאומי, ככה שאפילו עברית הוא לא יודע, טסתי עד לכאן כמובן. ושון, can you tell people why have in the course? Why need to buy the course? What have in the course? Of course, we got 65 sections in this course where we're going to teach you step by step on how to buy crypto, sell crypto, how to make a lot of money on crypto. A lot of money is flowing into crypto. So make sure you buy the course. We're going to teach you everything we know, my experience, Mary's experience, and teach you guys all the secrets we have. אז חברים, בקורס אנחנו הולכים לשתף אתכם את כל הסודות שיש לנו, כמובן, בתחום הקריפטו. הרבה מאוד כסף נכנס לתחום הקריפטו, וריכזנו לכם את כל זה, איך אתם יכולים ליצור גם כסף באמצעות עולם הקריפטו המטורף, כל זה לתוך 65 פרקים מטורפים, שממש עכשיו אתם יכולים לקבל גישה אליהם. אז חברים, הלינק מחכה ממש כאן למטה, אנחנו מזמינים אתכם להצטרף לקורס, בהצלחה. קנו את הקורסים. קנו את הקורסים.